סיפרתי את זה כמה פעמים, אפילו שהגעתי פעם למיאמי ביץ', אז ביקשו ממני, שם הרבנית ליאורה הצדיקה, ביקשה ממני, הרב, אני רוצה שדבר על זה, כי יש פה הרבה אנשים שהם מרחמים על כולם, לא על בני ביתם. ואני בדיוק סיפרתי את זה שהיה איזה בחור, שהיה בא לכולל, כל בוקר ללמוד, אבל הוא, היה לו מנהג רע, לצערי, מאחר. וראש הכולל אמר לו, שמה, אתה מקבל שכר על זה שאתה כאן משעה 9 עד שעה 1, משעה 3 עד שעה 8. אתה מקבל שכר על השעות האלה. לא יכול להיות שמי שמשלם לך את הדמי, את השכר שלך בתור אברך, ישלם לך על 9 שעות ואתה תלמד 7 שעות. זה גזל. אמר לו, מכילה, אני לא אאחר יותר. ככה הוא חזר יום אחרי יום. כולם מתחילים בתשע ללמוד, הוא 9:30, 9:45. כל הזמן היה מאחר, רבי ירון. מאחר קבוע, כרוני. יום אחד אמר לו, ראש הכולל אמר לו, ראש הישיבה, הוא תקשיב טוב, צדיק, אתה נשוי, ילדים, אתה יודע מה זה פרנסה? אני לא רוצה גזל. ואתה גזלן. הוא נפגע, אמר לו, למה אני גזלן? אומר, כי אתה כל יום גוזל חצי שעה ממי שמשלם לך על זה שתלמד. אמר לו, יש לי שאלה לך, ראש הכולל, הישיבה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אם אותו אחד שמשלם לי, והוא משלם לי, ואני מודה לו שהוא משלם לי, ובזכותו אני יושב לומד, ואני מודה לו שבזכותו אני יושב לומד, אם הוא היה יודע שכל האיחורים שלי זה בגלל ש... יש אישה אלמנה בקומה שאני גר בה, שאין לה בעל. וכל בוקר אני מאכיל את הילדים, מכין להם סנדוויצ'ים, לוקח אותם לגנים, לבתי ספר. והחצי שעה, שעה שאני מאחר זה כי אני עוזר לאלמנה והיתומים האלה. הוא היה מוכה לי? הוא אומר לו, אני אומר לך שכן. אז למה לא סיפרת לי שעשית את זה? הוא אומר, לא רציתי לספר על המצווה הזו. אמר לו, מהיום אתה יכול לאחר גם שעתיים, יש לך אישור ממני. הוא בא לצאת החוצה, אז הוא אמר לו, הרב, רק שכחתי להגיד לך משהו. הוא אומר לו, מה? שכחתי להגיד לך שאלמנה והיתומים זה אשתי והילדים שלי. שאם אני לא אעזור לה, ואני לא אתן לה כתף ועזר, הילדים האלה יהיו יתומים והיא תישאר אלמנה. אמר לו הרב של הכולל, אמר לו, אתה צודק. אם זה הסיבה תאחר. בחיים שלנו, זה טבע רע שיש באדם, ככה אומר הרמב״ם. אנחנו לומדים ועושים ומשתפרים בכל מה שטוב בחוץ לאחרים, אבל מה עם הבית?